אז הרבה פעמים עולה השאלה, האם פרויקט ונוס הוא לא בעצם עוד סוג של קומוניזם? בקומוניזם יש בנקים וכסף, מעמדות חברתיים, פוליטיקאים, צבא, משטרה, בתי כלא ובתי משפט, ופרויקט ונוס אין אף אחד מאלה. קומוניסטים דואגים למעמד הפועלים. אנחנו מעוניינים למכן את רוב העבודות, כך שלא יהיה מעמד פועלים או עבודות קשות שאף אחד לא רוצה לעשות. הקומוניזם יושם לרוב בחברות חקלאיות נכשלות, ואנחנו מציעים חברה שתתבסס על מדע וטכנולוגיה עילית, דבר שמעולם לא נוסה. בקומוניזם ניסו לשנות את החברה באמצעות פוליטיקה ודעות של מדינאים, מה שתמיד הופך למושחת. אנחנו מציעים את היישום של שיטות המדע לניהול החברה. הקומוניסטים למעשה ביצעו ניסוי חברתי במיליונים של אנשים, ללא שום ידע, הכשרה או ניסויים בקנה מידה קטן. אנחנו מבססים את כל ההנחות שלנו על מדע, ומציבים מחקר מדעי כבסיס לקבלת החלטות. אנחנו מציעים הקמת ערי ניסוי לבדיקת התקפות של רעיונות. הקומוניסטים האמינו ברעיון של מהפכה. עלו לשלטון בכוח הזרוע, דיכו את ההתנגדות, וקיוו לאחר מכן להקים שלטון הומני וצודק. אנחנו לא מאמינים במהפכות. פרויקט ונוס הוא תוכנית גיבוי למערכת הנוכחית שקורסת. אנחנו פועלים בדרכי חינוך ומזמינים השתתפות של מי שמעוניין. אנחנו לא מאמינים בכפייה. אנשים צריכים לדרוש את הפרויקט על מנת שהוא יתקיים. הרבה רעיונות אידיאליסטים מדברים על חברה שבה כולם חיים בשיתוף ובהרמוניה, אבל לא מספקים שום מידע לגבי איך לגרום לאנשים להסתדר בצורה כזו. זה לא טבע האדם שגרם לרעיונות האלה להיחשל, אלא חוסר הידע בנוגע למימוש שלהם, וחוסר הכשירות של אלו שניסו ליישם אותם. פרויקט ונוס לא מחסיר את הפרטים האלו, ועוסק באיך לגדל ילדים, איך לעצב את הסביבה כך שתתגמל התנהגות בריאה, וכו'. פרויקט ונוס לא נוגע רק לטכנולוגיה או לבניית ערים, אלא בעיקר לדרך חשיבה חדשה, שמבוססת על סוג שונה מאוד של פסיכולוגיה מהאסכולות הפופולריות היום. אתם מוזמנים ללמוד יותר על ההתייחסות של פרויקט ונוס להתנהגות, ולשפוט בעצמכם.